איך אומר דוד, איך אומר שמואל הנביא לשאול המלך? אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. אתה לא מאמין בעצמך? אתה לא מאמין בעצמך? אתה אולי קטן בעיניך, אבל ראש שבטי ישראל אתה. הזוהר הקדוש אומר, אם קטון אתה בעיניך, סימן שראש שבטי ישראל אתה. אם אתה מרגיש שאתה קטן, סימן שאתה ראש שבטי ישראל. הסימן של האדם להיות גדול, סימן שהוא קטן. מקטין את עצמו. אבל הקטנה הזאת, עוד פעם, היא לא בצורה כזאת של הקטנה ולהימנע מלעשות. אני יודע שאני קטן, בגלל שהכל מאיתו יתברך ולי אין כלום, אבל מאידך אני יודע כמה כוחות יש בי. ואני אותה מנצל עד תום, למרות כל המאגים והמצפצפים והצועקים והמחרפים והמגדפים והצוחקים והליצנים. אכפת לי אני נוסע קדימה. מי שרוצה לצחוק שיצחק, בוא נראה בסוף מי יצחק. צחקו מהרב עובדיה, נו בסוף מה? חזוני שעלה בשלום, הרב עובדיה מספר, חזוני שעלה בשלום, רבי אברהם איש, ראשי תיבות אברהם ישעיהו קרליץ, רבי אברהם ישעיהו קרליץ עלה בשלום, שהיה ענק שבענקים, גדול העולם היה. הוא אומר, כשהייתי בכולל, כולם היו לומדים גמרות, לומדים בפרשים, לומדים עיון, עושים עם האצבע ככה. הוא אומר, אני הייתי לומד טור בשולחן ארוך. כולם צחקו עליי. מה תהיה, בעל הבית, יצאו שולחן ארוך. צוחקים. הוא אומר, אבל אחר כך, כשנהייתי חזוניש ונהייתי פוסק, כל אלה באו אליי, והיו משתחווים לי. הוא אומר, מה נהיה מהם? עשו עוד פלפול. מה למה יש נשאר? אני למדתי הלכה. הוא הקשיב לחזון שלו, חזון איש. לחזון שלו, היה לו חזון. אני רוצה להיות תלמיד חכם, אני רוצה להיות פוסק. ויצא החזון איש, האיש הגדול הזה, שהיה לומד תורה אי אפשר לתאר. היה לומד תורה, הוא היה בודק את עצמו אם ללכת לישון או לא. אתם יודעים איך? איך יודעים צריך ללכת לישון או לא? זאת אומרת, איך יודעים? אני אוהב, הולך למיטה. חזוני שהיה עושה ככה, הוא אומר, אני בודק את עצמי, מנסה להרים את הכרית. אם אני מסוגל עדיין להרים את הכרית, יש לי כוח, סימן שיש לי כוח ללמוד. גם את הכרית אין לי כוח להחזיק ואני נופל, עכשיו לישון. שמעתם? זה היה חזוני.